בתוך רבים אהללנו. כי יעמוד ימין אביון, להושיע משופטי נפשו. יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. רבי, אנחנו שלך, אנחנו מוכנים בשבילך לעשות הכל, אנחנו מוכנים לפרסם את העניין הזה, למרות שיש פה ושם, בסוף לבושם, כמו שהרב אומר בדבר מלכות, בחיצוניות עדיין המלכיות כלילה, עיתונאית, לא אמיתית, ציניות פה ושם, בשביל זה לא נלך לפרסם את הדבר שזה נותן למלך חיים. נסיים בהכרזה, שכל מה שדיברנו, ההכרזה הקדושה הזאת היא תומנת בחובה. יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המושיח לאוהל ועד. ושיהיה חזקה, נגיד את זה עוד פעם, יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המושיח לאוהל ועד. יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המושיח לאוהל ועד.